שלום חברים, מה שלומכם? היום אנחנו נראה לכם מה זה בעצם בית פתוח למתווכים. זה בעצם פעולה שאנחנו עושים ואנחנו מראים בעצם מה זה אומר לעשות שיתוף פעולה עם כל המתווכים, בין אם זה מהמשרד, בין אם זה מהשכונה, או כל מתווך שיש לו קונה שיכול להתאים לבית שאנחנו משווקים. אז בואו תהיו איתנו, תראו איך זה נראה בעצם בית פתוח למתווכים, איך זה נראה שיתוף פעולה עם מתווכים, ומה מביא לכם המוכרים את התוצאות הטובות ביותר בעסקה הכי חשובה שאתם בדרך לעשות. ושנייה לפני שאנחנו מתחילים, אני קודם אציג לכם באמת את הפנטהאוס שאנחנו היום משווקים. מדובר בפנטהאוס של 173 מטר פלוס 60 מטר מרפסות, 4 כיווני אוויר, נוף מדהים, 6 חדרים, 2 חניות מקורות עם שער עם שלט בטאבו ועוד חניה ועוד מחסן בטאבו. כמו שאמרתי, בואו תהיו איתנו בהמשך הבית פתוח למתווכים ותראו מה זה שיתוף פעולה עם מתווכים. שלום, בוא תראה את הבית. יפה, מה נשמע? מצוין. שלום. שלום, שלום. הלאה, מה קורה? מצוין, מה קורה? מה, איך הולך? נו. שלום. היי. ברוכים הבאים, שלום. שלום, שלום. שלום, וואו, יפה מאוד. תגיד שנייה, תגיד שנייה, רק תבינו מה קורה בעצם שמגיעים כל כך הרבה מתווכים לבית, ובעצם כל אחד ברגע שיש לו קונה מגיע ועושה איתי שיתוף פעולה, וככה אנחנו מביאים לכם המוכרים את העסקה הטובה ביותר בשבילכם. אז פה אנחנו נכנסים, כמו שאתם רואים, יש פה את הסלון שהוא מחולק כמו שתי חדרים כזה. פה מצד ימין שלי אנחנו יכולים לראות כבר מרפסת אחת שפתוחה מהסלון. הולך להיות ממש בקרוב הרכבת מתל אביב, הכל הולך להיות ממש נגיש ובלי בעיה של תחבורה, הכל הולך להיות מהיר. כמו שאתם רואים פה בצד שמאל שלי יש עוד חדר מהסלון. חדר שינה גדול, בעבר ישנו פה גם ילדים עד שהם התחתנו ויצאו מהבית, אז הפכו את זה פה כמו חדר עבודה כזה, אבל בהחלט חדר שינה לכל דבר. כמובן שבאופן כללי אפשר, יש גם אופציה אולי להרחיב את הסלון עוד יותר על חשבון החדר, זה כל אחד לפי איך שהוא רוצה. בכללי הפנטהאוס הזה יש בו המון המון פוטנציאל והמון המון אופציות איך לשחק עם הסלון והחדרים, וזה דבר שתמשיכו ותראו איתנו עכשיו. אני קוראים לי אפרים פרל מרימקס מומנטום. המספר שלי זה 058-766-3386. אשמח שתתקשרו מתי שתרצו.